כל מעשה טוב שתעשה לו שווה מאומה, כמו שתשמע בכל השם בדיוק מה הוא רצה. הוא לא רוצה ממך יותר, הוא לא רוצה פחות, לא תוסיף ולא תגרע. הוא רוצה שתשמע למה שהוא אמר. אין יותר טוב מאם תשמע למה שהוא אמר. אם אין בליבנו לשמוע, כמו שאומרים, שמע ישראל. מה פירוש שמע? קבל והבן. כשאני אומר לך, שמעתי אותך, לא הכוונה שמיעת האוזן. שמעתי אותך זה הבנתי אותך, מה אתה אומר? שמעתי. לא שמעתי פה, שמעתי, הבנתי. אדם צריך להיות מוכן לקבל את מה שהוא ישמע. לשמוע ולא לקבל זה לא שווה כלום. וכשאתה מוכן לקבל, צריך להבין, והווה. מה להבין? מה השמיעה אומרת? שמע ישראל, מה תשמע ישראל? מה תקבל ותבין? שהשם אלוקנו הוא השם אחד. ואם יש לך שמיעה, אז אתה יכול ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות ולקיים. אבל אם אין לך שמיעה, אם אתה לא מבין את רצון הבורא, לא שמעת בדיוק מה רצון הבורא, גם מה שתלמד ותלמד ותשמור ותעשה ותקיים, הכל לא נכון. כי הכל תלוי בשמיעה, אם השמיעה היא טובה כמו שהשם רוצה. אם לא, זה נקרא יען מאסת בכל השם. אם אתה לא שומע מה השם רוצה, זה נקרא שמאסת. אז חייב אדם לדעת שהוא שומע טוב. כי תלוי איך שומעים את הדברים. יש אחד רוצה לשמוע בדברים מסוימים מה שהוא רוצה לשמוע, יש אחד רוצה לשמוע מה משמיעים אותו. רוב האנשים רוצים לשמוע מה שהם רוצים לשמוע. הם לא רוצים לשמוע מה משמיע אומר. ולכן הם יפרשו תמיד לאיפה שנוח להם. ופה נכשלים. ולצערנו הרב אין הרבה אנשים ששומעים טוב. כל אחד שומע מה שמתאים לו לשמוע, מה שהוא רוצה לשמוע, ואת מי שהוא רוצה לשמוע. ותמיד הוא יתעלה במי שנוח לו לשמוע. כי לא מעניין אותו מה השם רוצה, מעניין אותו מה הבטן רוצה. לא שמעת, לא שמעת בכל השם. לא שמעת. מה היית שומע, לא היית חותם. מי שרוצה שיהיה לו תלמידים, ילדים טובים, צריך לדאוג שיוכלו בכשרות. זאת אומרת, אם לא מתארים את המטבח ועושים מה שצריך, כל התורה והמצוות שלכם, רחמנא ליצלן, הכל עם טומאה של נבלות וטרפות ושקצים ורמסים.